לא רק בתשובות. אבל אתה מגדיר את זה כמצב. זה באמת מצב, או שזה משהו שהוא תיאור שלך למשהו שהוא מעבר לזמן ולמקום, לרמת... לא, מצב, מצב. מצב, מצב. אתה מקים ומנסה לצמצם, נגיד לא, לא, זה גם המצב. לא, זה מצב ברמה של הנפרדות, כאילו בן אדם הזה שאני נמצא כאן, אין לו יותר שאלות. הקיר הזה נמצא פה. אני חושב שגם... בדימוי שלך, יש לקיר הזה שאלות התשובות? לא. אתה פה בנפרדות ואין לו שאלות. אני חושב שהיא גם היא עצמה חובה הרבה פעמים רגעים כאלה. כולם חובים, רק שהם לא מודעים לזה. תלוי בעוצמה. עכשיו בואו נתקדם. בואו נתקדם. בן אדם נמצא בלופ של שאלות התשובות, וזה בדיוק מה שדיברנו בפעם הקודמת. נכון? בדיוק אותו דבר התחלנו. בן אדם יש לו מלא שאלות, מה עושים? זה עובד ככה. צריך ללכת לשורש של השאלות. מה הסיבה שיש לך שאלות? זה בגלל שאתה יודע משהו, ואתה יודע עוד משהו שהוא שונה ממנו. בגלל שאתה יודע משהו מוגדר. כל השאלות בעולם מבוססות על זה שאתה יודע יותר מדבר אחד. האם זה נכון? אוקיי, אני יודע... לא, רגע, לא, האם זה נכון שכל השאלות מבוססות על זה? אתה מחפש את החולץ פקקים, אני מסביר לך, תתרכז איתי. כל השאלות בעולם נובעות מכך שיש לך בראש שני סוגי מידע, שיש ביניהם איזה חוסר התאמה. או משהו נוגד משהו, ואת אומרת, רגע, זאת האמת או זאת האמת? זה יש או אין? טוב, רע. זה כמו שבנית יפה, נראה לי כאילו מהקימיה, ששתי כאילו חומרים שהם שונים, או כאילו רוצים כאילו להתאחד ביחד. יפה. כאילו, שיש שאלה לשאלה, אתה רוצה לעשות שוויון, כאילו, לחבר אותם. אני מסביר עוד רגע. כן. כמו שאמרת, כאילו, אנשים מחפשים תשובה. אבל הם מחפשים תשובה לשאלות שמניחות שהשאלות באמת קיימות. אבל אם בן אדם באמת נשאל... מי אמר שיש שאלה? מי אמר שיש שאלה? כי אם אתה נובר בשאלה, אתה מבין שהיא מבוססת על הנחות מסוימות. אתה תתית, אתה תתה, אני אומר, אין שאלה, ונגמר סיפור. אתה רודף אחרי משהו שבכלל אולי הוא באמת לא קיים. וגם לכן אין תשובה. איך תתת תשובה לשאלה שלא קיימת? כן, אבל הסיפור נגמר, נכון, לא טוב, ואז עוד פעם השאלה, ועוד פעם חוזר השאלה, וכאילו זה כמו מין... לא, עד שזה נכנס לך כתפיסת עולם, עד שזה נכנס לך כחוויית עולם. קוראים לזה רצון השור. מה זאת אומרת? את רוצה לאכול, ואז יש לך מחשבה שאומרת לך, זה אחד, ואז יש מחשבה שאומרת לך, תאמיני שזה לא אחד, ושניהם קיימים. רגע, אבל בוא נתקדם על הסיפור של השאלות והתשובות. לפני השאלה שלך, כך כבר התקדמת בסיפור. השאלה היא בעוצמה שהגעת להבנה שאין שאלה. וגם אחר כך יש לך תחלופות, אבל בעוצמה זה נשאר איתך. אנשים הוא, החוויה שאומרת שאין שום שאלה היא כל כך עוצמתית, עד כדי כך שגם כשאת שואלת שאלה, את לא באמת שואלת אותה. עכשיו, איך מגיעים לאין שאלה? עכשיו, איך מגיעים לאין שום שאלה? על ידי שבודקים, האם מחויב שיש שאלה? לא. תעצור, תנשום עמוק. אני רוצה להסביר. כל שאלה שניקח, בודקים את ההנחות יסוד שלה. אם ההנחות יסוד שלה לא נכונות, אין שאלה. אם ההנחות יסוד נכונות, יש שאלה. עכשיו, רגע, אתה אומר, האם מחויב שבאמת המידע שעליו אני שואל את השאלה, האם מחויב שהוא נכון? אתה לא יודע. אז אם אתה לא יודע... אם ההנחות הסוד שלך נכונות או לא, אז אין לך שאלה. איך תשאל אם אתה לא יודע אם זה נכון? ולמה בכל זאת יש לי שאלה? כי אתה הופך את האפשרי למחויב. אתה מניח הנחת הסוד כלשהי, אחרי שאתה מניח את ההנחה הזאת, אתה גם הופך אותה למחויבת. אתה אומר, מה זאת אומרת? זאת האמת. אם זאת האמת, יש לך שאלה? ואם אני באיזשהו מקום מבין את מה שאתה אומר, ועדיין יש לי חוסר נחת? זה אומר שעוד לא הבנת אותי עד הסוף. זה אומר שכמה שהבנת אותי יש לך נחת, וכמה שלא הבנת אותי אין לך נחת. בדיוק, מדע מדויק. אתה רוצה לדעת כמה הבנת אותי? לבדוק כמה נחת יש לך. גם את זה הדרך לדעת. אתה פיש, זה לא מפייד. רגע, מה הבנתם? נסביר עוד פעם. נגיד שיש לך התלבטות. לעבור דירה או לא לעבור דירה. מאיפה נובעת? ואם לא תהיה לך את ההתלבטות הזאת, תהיה לך התלבטות אחרת. לקנות ארון או לא לקנות ארון. לזרוק את הארון או לא לזרוק את הארון. להזיז את המדף או לא להזיז את המדף. תמיד תהיה איזה שאלה. על מה מבוססות כל השאלות? על זה שאת מניחה שיש לזה משמעות. שיש ארון, שיש פה, שיש ארון. אבל אם אתה עמדי מול עצמך, אבל אם אתה עמדי, אבל נגיד שיש לך בראש מלא שאלות. מלא. את עושה סטופ. הוא הציע לך לרקוד, נכון? אני אומר, תפסיק לי לרקוד רגע. תעצרי את הריקוד, תעצרי.
רק תנשמי, לא לשתות, לא לאכול, לא כלום, כאילו תצמצמי את הפעילות. תחשבי לעצמך, רגע, מה אני בכלל בטוחה? אני בטוחה במשהו? עכשיו, כשאת שואלת את השאלה הזאת, זה סגר לך את כל השאלות. רגע, מי אמר בכלל שזה ככה? אולי זה לא ככה? אולי אני מדמיינת? אולי זה לא נכון? אולי זה הפוך? עכשיו, השאלות האלה עושות לך עוד כאב ראש, רגע, כי את עדיין בשאלות, רגע, זה ככה, רגע, אבל מה אני, רגע, את אומרת, יש משהו שאני בכלל בטוחה בו? כאילו, מה אני בכלל יודעת? מה אני מבינה? כאילו, בפנימי, ואז את בעצם, כשאת מתבוננת, זה כאילו, את הולכת יותר עמוק מכל מה שאת יודעת. כאילו, קחת את, קחי את כל מה שאת יודעת, קחי את כל מה שאת יודעת, שים אותו בחבילה, זה אומר, מי אמר שזה נכון? את כל מה שאת יודעת, הכל, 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 הכל שאת קיימת, שזה כל מה שאיך קוראים לך, מי את, מה את, שאת לא שם, כל הדברים האלה. קחי את כל המידע הזה, ואני שואלים את עצמך, האם אני בטוחה שזה נכון? האם מוכרח שזה נכון? מה התשובה תהיה? לא יודעת. לא יודעת. נכון? אם אולי גם לא, אז אני לא יודעת אם זה נכון או לא נכון. עכשיו, כשאת שואלת את השאלה הזאת באמת, אז זה בעצם לקחת את כל מה שאת יודעת, ועשה עליו איקס. ואז עברת למחויב, לכלום. אז מה את יודעת? כלום. אז אין שום שאלה. התשובה היא פשוטה, התשובה היא פשוטה. ביום יום שיש לה שאלות, היא ממשיכה לשאול אותה, ממשיכה לתפקד אותה, ממשיכה לפעול איך שהיא חיה, אבל אני אומר לה, אל תצפי לתשובה מוחלטת. זה גם מה שהסברתי לא פעם, לבחור שם שמתעסק עם המזגן. סתם. הסברתי לך פעם, אל תצפי לתשובה מוחלטת, כי אין תשובה מוחלטת. זאת אומרת, איך אני בסוף אחליט, ככה או ככה? אין תשובה מוחלטת. כי תמיד כשאני אתן לך טיעון, אתה תגיד, ואולי זה לא נכון, אולי זה לא, תמיד יהיה משהו. אבל אם אתה רוצה לצאת מהלופ, אתה אומר, רגע, אז איך אני אגיע לשקט נפשי? אם אין תשובה מוחלטת, איך אני אגיע לשקט נפשי? תשובה, קח את כל מה שאתה יודע, את הכל, הכל, כל מה שאתה בטוח בו, את כל האמונות שלך, את כל האמיתות שלך, את כל מה שאתה חושב שנכון, תשאל את עצמך, האם מחויב המציאות שזה נכון? אם אתה באמת תשאל את זה, אם כאילו תשאל את זה באמת, לא סתם כתיאוריה. רגע, באמת זה מי, כאילו, אתה לא תדע שום דבר. וכשאתה לא יודע שום דבר, אין לך שום שאלה. ואז אתה בחוויה הזאת של השום דבר, זו חוויה כל כך חזקה שאתה גם לא יודע שאתה שם. כאילו, אתה לא יודע שום דבר, פירושה אתה גם לא יודע שאתה קיים. ומי אמר שאני קיים? אולי לא קיים. אם אתה לא קיים, אז כל מה שאתה יודע לא קיים, בסדר? אם אתה לא קיים, אז אין שום שאלה. זאת אומרת, אבל אם אני בכלל קיים, אולי לא קיים, איך זה יכול להיות? לא יודע, לא יודע, אין לי מושג. עכשיו, אתה באמת לא יודע, אז נגמר השאלות. בעיקרון יכול להיות שהוא יסתכל ויגיד, כן, היא עדיין קיימת, אבל את לא יודעת שאת קיימת. אבל מהצד שלך, אם את לא יודעת שאת קיימת, זה לא משנה שיגיד לך, הוא יסתכל וראה אותך, אני לא הייתי קיימת, לא אכפת לי שהוא יסתכל. הוא לא, גם הוא לא קיים. אם אני לא קיימת, אתה יכול עד מחר להגיד לי שהוא קיים. אני, כאילו, מבחינתי גם אתה לא קיים, כאילו אין לזה משמעות. בכל זאת, כשאני חושבת שאני קיימת, ואני חושבת שאני סובלת, ועדיין זה קיים במקביל. כן, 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 כן. עכשיו, השאלה היא זה תמיד במינונים. אני מסביר במילונים, כמו שאמרתי קודם, השאלה כמה את מזדהה עם האחד הראשון. מה זה להזדהות עם האחד הראשון? איך מזדהים איתו? מה אמרתי? לא איזה תהליך לעשות שלו? מחויב האפשרי. האם זה מחויב? כך כל דבר שאתה יודע, מחויב שזה ככה? אני נגיד, אתה אומר, אני רוצה להרוויח כסף. מחויב שאני רוצה את הכסף הזה? מחויב שאני רוצה את הזה? מחויב או אפשרי? מחויב אפשרי. נכון, לא, אבל אז תלך, לא, אבל אז תקצין את זה. מחויב שאני פה? מחויב שאני קיים? עכשיו, אם תעשה איקס על כל המחויבים, באיזה איפה תהיה? בכלום, באחד. כן, אבל... הכלום זה לא אחד. בסדר. מה שאתה רוצה. טוב. בסדר, אבל אני לך זה... שלושה. תצביע. ואני עוד פעם חוזר באותה שאלה שלי. אתה מתעקש למצוא תשובה מוחלטת? לא תשובה, אני מסיר. לא, אתה. תפתוח את הדלת, הוא צערה, לא יודע מה. אני מקיש, אולי יקרה משהו. עם הפטיש. בוא נה, הבנתי ששום דבר לא מחייב אותי. בסופו של דבר, אלה אם כן, אני מחייב את עצמי. בגדול, כאילו, אם אני עושה את האפשרי כמחויב. ואם אני אפרק את זה, שום דבר לא מחייב. אבל עדיין אני מתנענע בעולם. עדיין יש לי העדפות. עדיין אני רוצה את זה, קצת יותר מזה. עדיין אני הולך ימינה ולא שמאלה. אז מה השאלה? כלומר, הלב שלי עכשיו עובד לבד. זאת אומרת, אני רוצה כאילו לחדד. הלב שלי עובד לבד, אני לא אומר לו לעבוד. אבל עכשיו שאני כבר עושה את זה, אני עשיתי את זה. למה עשיתי את זה? איך אתה יודע? הנחה.
יפה, זאת התשובה. איך אתה יודע שאתה לא מפעיל את הלב? נראה, אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אני מסביר לך שכל תשובה שאני נותן לך, אתה תשאל עוד פעם שאלה. התשובה היא, זה איך אתה יודע שמה שאמרת נכון? זאת הדרך היחידה. אין, אתה רוצה שאני אעבוד עליך? אני יכול לתת לך כמה תשובות שאתה רוצה. אתה רוצה שתלך תיאוריות? מה שאתה רוצה, תראה איזה תיאוריה שאתה רוצה. אבל אתה משאל, ומי אמר שזה נכון? אז אני אומר לך שאם תשאל עכשיו ומי אמר שזה נכון על השאלה, שאתה לא תהיה לך את השאלה. אבל אני רוצה מעצמי, כי לפחות אני יש לי משהו שאני יודע שפה זה הצבא הבקבוק שלי, ואותו אני רוצה לפצח, או לא להבין, או לבטל עליו, או להשליך אותו, או לקפוץ ממנו, או לפתוח דרך. אני רוצה להסביר משהו. יש שתי נקודות מבט. יש נקודת מבט החוצה ונקודת מבט פנימה. בן אדם שיש לו שאלות, באינסטינקט הוא מסתכל לחוץ ומחפש תשובות. איפה התשובה? איפה התשובה? מה יעזור לי? נגיד שהוא לא מאושר, איך אני אהיה מאושר? מה אני צריך לקנות? מה אני צריך לעשות? מה אני צריך להיות? מה? החוצה. אני מסתכל פנימה. מי אמר בכלל שאני צריך להיות מאושר? אם הסתכלת פנימה, מי אמר שאני צריך להיות מאושר? אז אתה כבר מאושר. אם אתה לא רוצה להיות מאושר, אז אתה מאושר. אתה לא צריך לרצות שום דבר כדי להיות מאושר. אבל אני מסתכל על זה. אמרתי, מאושר טוב, נראה לי. זה אותו דבר בשאלות שלך. תתרכז, תתרכז. אתה לא מקשיב. תקשיב, מה שחסר לך בסיפור, אתה די טוב מבין. אתה די טוב מבין שלא משנה איזה תשובה, אני אתן לך תמיד תהיה שאלה. את זה אתה מסוגל להסביר לנו טוב, כי מניסיונך האישי. אבל אתה עדיין אף פעם לא הסתכלת פנימה למקום שאין שאלה. זה אתה מפספס בסיפור. אתה כאילו יכול עכשיו לתת פה הרצאה שלמה עם 1,000 דוגמאות, איך על כל תשובה תהיה שאלה. אתה רואה, הנה דוגמה, אני אתן לך תשובה, אתן לך עוד שאלה, ואתן 1,000 דוגמאות כאלה. אבל מה שאתה לא מסוג, מה שעדיין חלש אצלך, זה ההבנה של אין שאלה. לא שאין תשובה, אין שאלה בכלל. הצד השני של המטבע, הקונטרסט השני. האין שאלה זה רק אם אתה מסתכל על השכל מבחוץ. על השכל מבחוץ. כאילו, שכל השאלות בשכל, עכשיו אתה הולך צעד אחד אחורה. האם השכל נכון? לא יודע. וזה סדר לך את כל השאלות. עכשיו, מהצד שאתה מאמין שהשכל נכון, יש לך אין סוף שאלות ואין סוף תשובות, ושום תשובה לא מספקת, ושום שאלה לא מוחלטת. אתה אף פעם לא רע לך מדי, ואף פעם לא טוב לך מדי. אתה תמיד קצת רע, קצת טוב, קצת פה, קצת שם, קצת רע. תמיד. ומהצד של האין שכל, אתה בשלמות. אתה לא יודע שטוב לך, אתה לא יודע שרע לך, אתה לא יודע שום דבר. כן. כשאתה אומר כמובן, תשאלו יותר שאלות, ויותר שאלות. זאת אומרת, בגלל שיש לי שאלה הרבה שאלות, לא אתה אומר, לא לשאול, ונגיד לי שאני לא שואלת, אתה אומר, כן לשאול? לא, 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 לא,
תעשה את זה, תמיד יהיה לך שאלה. מה הבנת? את הבנת? שאם עולה לי שאלה להיכנס לעומק שלה, כאילו לשאול מאיפה זה בא. מאיפה זה בא? לא הכוונה אם זה בא מאלוהים, לא בכוונה הזאת, זה בא ממני, בא מאלוהים, לא בקטע הזה. למה יש לי שאלה? יש לי שאלה כי אני מניחה שמשהו מסוים, כי אני מאמינה שמשהו מסוים. אבל אם אני מאמינה שמשהו מסוים, אז
כל שנה. כואב לי הרגל, למה יש לי שאלה? כי אני מניחה שיש לי רגל שיש לה כאב שאני זה סיפור. אולי זה לא נכון. איקס על הספר, יצאנו מהלום. עכשיו, בן אדם אומר, אבל איך אני יכול מה, נתכחש לזה שכואב לי הרגל? נכון? בן אדם אומר, אז מה, נתכחש לחוויה שלי? נתכחש לזה שאני בדיכאון, איך נתכחש? אז אני מסביר. ביום יום, אם אתה נאחז באמונות קטנות, אז איך תשתחרר מהאמונה הגדולה? אבל אם ביום יום, הדברים הקטנים, זה מחויב או אפשרי? זה מחויב או אפשרי? מחויב או אפשרי? אני בטוח שזה נכון, אני רק חושב שזה נכון. אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אז גם ממש אתה אוהב חרגל, אתה אומר, אני בטוח או לא בטוח. אוטומציה. ואז בעוצמה, כן, זה אינסטנטיבי, אז בעוצמה אתה יוצא מהלופ. כאילו, אם אתה כל החיים, יש לך אמונה, נגיד מישהו אומר לך משהו, אתה בטוח שהבנת אותו, זה כבר עכשיו תוקף אותו, הוא אוהב אותו, לשני הצדדים. אז אתה נאחז באמונות שלך, נגיד שאתה מביא משהו, אוקיי, ככה זה. אם אתה נאחז באמונה שלך, אז עכשיו קשה לך לצאת. אז אם כואב לך רגל, אתה קשה לך לצאת מזה שכואב לך רגל. אבל אם כל מחשבה שיש לך, כל מחשבה ומחשבה, האם מחויב שזה נכון או אפשרי שזה נכון? עכשיו, זה לא אומר שנגיד שאתה הולך ברחוב, נגיד שעכשיו אתה נגיד נוסע לרחובות, דוגמה. עכשיו נשאל אותך שאתה בדרך, איך אתה יודע שאתה בדרך לרחובות? אולי אתה בדרך למקום אחר? אולי מפת כדור הארץ השתנתה? אולי שינו את כל הכבישים? עכשיו, מה אני בא להגיד? תמשיך לנסוע, אבל תדע שזה לא מחויב. כאילו, אתה ממשיך לחיות פה לפי האמת היחסית. זאת אומרת, באמת היחסית שלי, אני מניח ששם זה רחובות, שזה הרכב שאני נוסע. האמת אפשרית. אבל זה לא האמת מחויבת, אבל אם אתה אומר, מה זאת אומרת? מחויב ששם הבית שלי. אם לקחת את האפשרי והפכת אותו למחויב, אז יותר כיף לך. למה? כי אז אתה חווה יותר נפרדות, מהטוב. אבל גם יותר רע לך, כי אתה חווה גם את ההיפוך שלו. אז מה אני אומר? עכשיו יש לך בחירה, אתה יכול להגיד טוב לי עם זה. אבל אני אומר שכשאתה נוסע, אבל מי אמר שאני נוסע? אולי אני נוסע? אולי אני פה מה זאת אומרת, אבל אני נוסע. עכשיו תזכור, אני נוסע, אני חווה שאני נוסע,